יש. אז צהריים טובים, אני רני ביטמן ממעבדת החדשנות, והיום אני רוצה לספר על אלגוריתם שהוא משתמשים עלינו בעצם בכל יום, אלגוריתם מתחום של Market Basket Analysis, ניתוח סל קניות. האלגוריתם הזה אנחנו יכולים לראות אותו בחנויות, בסופרמרקטינג, לדוגמה איפה שמים את המוצרים, איזה מוצרים שמים זה ליד זה, או לדוגמה באתרי קניות, אם אתה מסתכל על מוצר אחד, איזה מוצר שמים, מציעים לך יחד איתו. מה שאני אעביר עכשיו זה בעצם איך האלגוריתם הזה בנוי, ולמי שראה את ההרצאות המעניינות של ערן להב ורחלי אבנר, אני אראה איך איזשהו שינוי קטן שאנחנו עשינו אצלנו פה במעבדה, שינוי קטן גדול, בעצם שיפר דרמטית את האלגוריתם הזה. כמובן כתבנו פטנט ואנחנו נכניס את זה לספרייה האנליטית של SAP באחד הרליזים הקרובים. אז אני לא יודע איך זה אצלכם, אבל אצלנו אשתי עושה את הקניות לסופרמרקט באינטרנט. הצורה שזה עובד אצלנו זה שאשתי עושה רשימת קניות, שולחת לי אותה באינטרנט ושולחת אותי לסופרמרקט. אני מניח שיש גם גברים שעושים קניות בצורה דומה, אצלנו במשפחה זה יצא ככה. עכשיו, בתהליך הזה יש גם לי לפעמים כמה רגעים קטנים של נחת. אחד מהם הוא כשאני מגלה שאשתי שכחה להכניס משהו לרשימת קניות. ואז אני ממלא את החסר, ולכאורה מצב של ווין ווין, במיוחד אם אני לא ממש מדגיש את זה שאשתי שכחה את זה, אבל למעשה מדובר בווין ווין ווין, כי גם הסופרמרקט לא ממש מתנגד שאני קונה עוד משהו שלא תכננתי. למעשה הוא כל כך לא מתנגד שהוא משקיע בזה הרבה מאוד מאמצים. ועכשיו אני אתאר איך הוא עושה את המאמצים האלו באמצעות אלגוריתם שקוראים לו אפריורי, או שהוא חלק מה-Frequent Item Set Mining או Market Basket Analysis. אז בעיקרון זה אלגוריתם של Machine Learning, מה שאומר שאני רוצה לקבל מידע ולהוציא תובנות. במקרה שלי המידע הם תנועות Transactions, והתובנות הם חוקים שיש להם צד שמאלי וצד ימני. צד שמאלי זה הדברים שאני יודע שהלקוח לוקח, וצד ימני זה הדברים שאני מעריך שהלקוח ירצה לקחת עם זה. אז איך זה עובד? האלגוריתם הזה מאוד מאוד פשוט. פשוט סופרים כמה תנועות יש לנו, כמה טרנזקציות, ועכשיו אנחנו מסתכלים כמה סלים יש שנמצאים בתוך כל התנועות האלו. אם אחוז הסלים האלו עובר סף מסוים, שאנחנו קוראים לו support או תמיכה, אז אנחנו מבינים שהסל הזה הוא סל שכיח או סל משמעותי שכדאי להתייחס אליו. הבעיה עם התהליך הזה שיש הרבה מאוד סלים. לדוגמה, אם יש בסופרמרקט ממוצע 10,000 פריטים, כמות הסלים האפשריים הוא משהו בחזקה 2 בחזקת 10,000. למי שלא ספר זה יוצא המון. כל כך המון שאף מחשב לא מסוגל להתמודד עם זה. למזלנו יש חוק די פשוט, קוראים לו Downward Closure, שאומר דבר כזה: אם יש לנו סל עם כמה פריטים, לדוגמה חלב ולחם, והוא שכיח, אז כל התתי סלים, לדוגמה או רק חלב או רק לחם, גם הם שכיחים. זה נחמד, אבל מה שיותר חשוב זה שאם יש לנו תת סל שהוא לא שכיח, נניח לחם הוא לא שכיח, אז שום סל שמכיל את אותו תת סל גם לא יהיה שכיח, וזה אומר שכשאני סופר את הסלים אני לא צריך לספור את כולם, רק את אלו שהם שכיחים, ואז בהתחלה לספור סלים של פריט אחד, אחר כך 2 וכן הלאה, כמובן את אלו שעברו את הסף. בסופו של התהליך, מה שאני מקבל זה סלים. עכשיו אני רוצה מתוך הסלים האלו לבנות את החוקים. שוב פעם אני צריך לספור. חוקים, כמו שאמרנו, יש להם צד שמאלי, הדברים שאני יודע מה יש בתוך הסל, וצד ימני, שאני חושב שהם יתווספו לסל. ומה שאני סופר זה כמות הסלים שיש בהם את הצד השמאלי, אותו לחם, וכמות הסלים שיש להם גם את הלחם ואת החלב. ואם הם עוברים סף מסוים, שאני קורא לו confidence או ביטחון, אז אני יודע שהסל הזה זה סל שכדאי לבנות ממנו חוקים. ואז אני יכול לבנות חוקים מאותם סלים. החוקים האלו הם חוקים תקינים ברגע שהם עוברים את אותו קונפידנס.
בואו נראה רגע איך זה עובד. יש לי פה 4 תנועות. אנחנו מתחילים לספור את הפריטים הבודדים, ואנחנו רואים שיש לנו פה, כמובן שיש לי פה את אותם ספים שאני סיפרתי אותם, ה-support וה-confidence, 30% ו-50%. אני מסתכל, רק השלושה פריטים הראשונים עברו את ה-30%, רק להם אני מתייחס. עכשיו אני בונה סלים עם זוגות, רק זוג אחד בעצם עבר את ה-30%. מהזוג הזה אני אנסה לבנות חוק. בואו נבנה את החוק. החוק אומר, אם לחם אז ביצים. נסתכל, מבחינת הסופורט סבבה, 50%. מבחינת הקונפידנס, כמות הסלים שבהם יש ביצים ולחם, מתוך הסלים שיש בהם לחם זה 66%, יותר מ-50, אני מרוצה. יש עוד פרמטר אחר שקוראים לו ליפט. ליפט זה הפרמטר שאומר לי כמה החוק הזה טוב, או כמה הוא משפר את המצב. לדוגמה, אם הייתי סתם מגריל, אומר, על כל סל, בטוח הוא יקנה ביצים, הייתי קולע ב-50% מהמקרים, כי ב-50% מהמקרים מופיע ביצים. אבל אם אני יודע שיש לי לחם בפנים, אז אני כבר צודק ב-66% מהמקרים. כלומר, שיפרתי את זה מעל 1, אז אני מרוצה. טוב, נעבור לסיפור שקרה לי. אני קיבלתי מקולגות שלי בסין ערימה של דאטה-סט גדול של פריטים של מפעל תעשייה, וביקשו ממני לדעת איזה פריטים באים אחד עם השני. עכשיו, למי ששמע אותי שנה שעברה, אחד התחומים שאני מתעסק בהם זה אופטימיזציה של אלגוריתמים שרצים על GPUs ודברים כאלו. ניסיתי להריץ את זה על GPUs, וניסיתי להריץ את זה על המחשב, לא ממש עבד. בואו נסתכל קצת על הדאטה-סט. הדאטה-סט הזה הוא לא ממש היסטרי, כולה 3,000 פריטים, 50,000 טרנזקציות, זה לא משהו שצריך להתרגש ממנו. מה עוד שהשתמשתי פה בספים שהם די היסטריים, 60%, זה אומר שאני מתייחס רק לסלים שמופיעים ב-60% מהתנועות, כלומר משהו שהוא מאוד מאוד, צריך להיות מאוד מאוד גדול, זה לא ספים שמשתמשים בהם בדרך כלל, ועדיין התגובה שקיבלתי מהמחשב זה התגובה הזאתי. אם מישהו לא מצליח לקרוא, אז מה שהמחשב פה אומר לי זה תעזוב אותי באמא שלך, אין לי מספיק ריסורסים להתעסק עם זה, למרות שעבדתי על זה כל הלילה. שזה לא תוצאה ממש טובה. ואז עשיתי מה שאני צריך לעשות בעצם מההתחלה. להסתכל קצת על הנתונים. וכשמסתכלים על הנתונים, אז מגלים שיש כמה פריטים שמופיעים כמעט בכל טרנזקציה. תחשבו על פריטים כמו שקית ניילון שאנחנו לוקחים בסופרמרקט. העובדה שיש לי שקית ניילון לא מרמזת לי על מה אני אשים בתוכו, היא פשוט מופיעה כל הזמן. הבעיה היא שכמו שאתם זוכרים את ה-2 בחזקת 10,000, היא מתחילה להכפיל לי אקספוננציאלית את כמות הסלים שאני צריך לבדוק, ואז המצאנו פרמטר נוסף, פרמטר פשוט, לכן השתמשנו בשם מאוד מאוד מסובך, כמו Ubiquitousness. עזרו לי ה-KM, אני מאוד מודה להם על העזרה בשם, אם יש למישהו שם יותר מסובך אני אשמח. והפרמטר הזה אומר שגם כשיש לנו סלים שעוברים סף מסוים, או פריטים, סליחה, שעוברים סף מסוים, הפריטים האלו לא מעניינים אותי. אם משהו מופיע 90% מהמקרים, הוא לא מספר לי שום דבר על מה שיש לי אחר כך. לעומת זאת, אם אני מוריד אותם, אז אני יכול פתאום לעבוד על הנתונים, וזה מה שקרה. שיניתי קצת את הפרמטרים, עכשיו הסופורט הוא נורמלי, 30% זה סופורט סביר, ואמרתי, פריטים שמופיעים מעל 65% מהמקרים לא מעניינים אותי, והתוצאה הייתה שהורדתי 40 פריטים מתוך 3,000, ואחר כך ביררנו שזה באמת היו ארגזי קרטון או דברים לא רלוונטיים, שזה פחות מ1.5% מהפריטים אגב, אבל מה שכן קרה, המחשב העל הקטן שלנו במעבדה היה קצת מרוצה, תוך 14 שניות נתן לי 13,000 חוקים, שזה בדיוק מה שאני צריך, וכולם היו מבסוטים. תודה רבה. אנחנו פה במעבדה שלנו, אנחנו תמיד שמחים לשמוע ולקבל נתונים ממוצרים או מדברים שיש לכם. אם אתם הייתם רוצים להתייעץ עם מישהו בתחום של אנליטיקס, בתחום של Machine Learning, אנחנו נשמח לראות את הנתונים, נשמח לעזור, ואני אשמח אם תבואו להציג בפנינו בעיות ונראה אם אנחנו יכולים לעזור. שלום.